מדי חודש, אנו בקרן נדיבים מחלקים עשרות ארגזי מזון מלאים בכל טוב לעשרות משפחות נזקקות הנתמכות בקביעות על ידי הקרן. הארגזים נארזים בקפידה ומכילים בשרים, דגים, מוצרים יבשים, פינוקים ואפילו משחקים לילדים. בכל פעם נציג הקרן מעניק באופן אישי את סל המזון המלא שמחיה את המשפחה ומגיע עם ערך מוסף של חיוך רחב ולבבי. קרן נדיבים מנצלת את כוח הקנייה המרוכז שלה להוזלת המחירים. בתרומה לקרן נדיבים, הצדקה שלך שווה יותר מכל תרומה, הודות ליכולת הקנייה הנרחבת שלנו ובחירת מוצרים חכמה. לאחר פעילות ענפה, במהלכה שלחנו אלפי סלי מזון למאות משפחות, אנו מזמינים גם אתכם להשתתף במפעל החסד האדיר ולהרחיב את מעגל התמיכה של הקרן במשפחות נוספות, ובעזרת השם תזכו לברכתו המובטחת של הגאון הצדיק הרב שמעון גלאי שליטה. השמחה שאנחנו עושים למשפחות, שכל ראש חודש באים, הילדים מחכים בדלת, זה לא יאומן, הילדים מחכים בדלת, ואנחנו רוצים שהרב יברך ברכה מיוחדת את התורמים. ברוך השם, הקימו כאן קרן נדיבים, הם דואגים ומחלקים לאלמנות ויתומים חבילות, כפי ששמעתי, מאנשים מקורבים מאוד, אנשים קרובים, שהם יודעים את הפעילות המיוחדת הזאת. שמח אלמנה וישראלים, אנחנו לא יכולים לתאר איזה שמחה בשמיים, זה בייחוד בימים האלה שזה ימי הדין, ימים כאלה מתוחים במיל הסבים, כאלה פעולות, זה רק מעורר רחמי שמיים, יזכו כל הצמחים המסיים, יתברר בכל מילי דמיטב, ושקודש ברוך הוא אומר, אם אתה משמח את שלי, משמח את שלך, ורואיב נחת בשמחה ובהצלחה. לתרומות לחצו על הקישור או חייגו 03-31-06-006.